טוב, אני מתנצל בפני מי שנשאר כאן, זה המשרד שלי, ואני צריך להראות. זה הבית שלי. הבית שלי, כן. כל כך יפה. בכל אופן, בעקבות התהליך שראינו, באמת אני אעשה את זה מאוד מאוד קצר, ואני לא אדבר על העידן הקהילתי בכותר, כי אני חושב שהוא לא לגמרי זורם עם הדברים שנעשו כאן. אבל אני אתייחס לזה קצת בהמשך, יש פה סיפור שלם על ההיסטוריה של קהילה ושיח וכולי, אני יורד מזה ואני רוצה להראות לכם בעשר דקות גג, עצור אותי ואז נסגור, כמה דברים אחרים שאולי יותר מתחברים לדברים שנעשו כאן. ואני אתייחס גם לנושא של השיח הקהילתי בכותר בהמשך, אבל אני חושב שהוא ילך יחד עם, עם הדברים שנראה עכשיו. אז זה אתר מתח. והוא לא חשוב לנו כל כך כמו שהוא מפנה אותנו לתחומי הדעת השונים, ואני רוצה לפתוח בהיסטוריה. וכל מה שאנחנו רואים פה זה תוכן שפותח וממשיך להיות מפותח עשרות אלפי פריטים על ידי מתח פתוח לציבור, פתוח לקהילות המורים, פתוח לתלמידים, להורים. שוב, יש דברים סגורים במתח שגם בהם יש מרכיבים מעניינים שיכולים להתייחס לזה, ואני אתייחס לטיפ טיפה בהמשך, ככה ממש ב-2-3 דקות האחרונות. וחלק גדול מהדברים שנראה עכשיו, אני חושב מקוטלג במאור. אני לא בקיא לחלוטין בכל הדברים שמקוטלגים במאור, אבל גם כחלק מהשאלות שעלו פה, אז אני רוצה להראות. זה אתר שהוא אתר מורי ההיסטוריה, יש פה מאגר מידע. מאגר המידע הזה הוא תוכנית הלימודים. יש פה המון דברים במאגר המידע, ניתן לעשות בו חיפוש ולהגיע. יש פה יחידות הוראה, יש פה ספרים, יש פה קהילת מורים, ויש פה הרצאות וסרטונים. ודווקא אני רוצה להתמקד בזה. בעידן שהווידאו הוא מאוד משמעותי, יש פה כרגע 67 הרצאות רלוונטיות לתוכנית הלימודים בהיסטוריה, שכל אחד יכול להיכנס מכל מקום. זה open access מלא. מה שאני רוצה להראות, אבל לדוגמה שעשינו כאן, אני אכנס ונראה אם זה עובד כבר על ה... כן, במידה, בערך. אז אולי נחפש אחד קצת יותר מתאים בעניין הזה. מה? מה רבה ובשמנמן? לא, לא, פיתחנו נגן מדיה מיוחד, שמה שהוא עושה, הוא מנגן יפה, הוא מנגן קצת אחרת ונותן מענה לצורך של המורה והתלמיד. ההרצאה הזאת לא, אבל למעשה חבל הזמן, אז אני פשוט אגיד, ההרצאה, נגן המדיה, מה שהוא מאפשר, הוא מחלק לפרקים את ההרצאה, הוא נותן גם למורה, גם לתלמיד, בעצם ליוזר, הרצאה של, נניח ההרצאה הזאת של פרופסור חלמיש, אם אני לא טועה, כן, של אביב החלמיש. שוב, גם לא כל כך עובד לי פה, הנה, כן, הנה, זה עובד יפה, יופי. אז יש פה הרצאה של אביב החלמיש של שעה, בערך, או שעה ו-20, אבל אני עכשיו מורה בכיתה או תלמיד בבית, ומה שאותי מעניין כרגע זה דווקא, למה זה לא מדבר, זה לא כל כך חשוב כרגע, אבל ההפלה, הדרמה האנושית, או שאני רוצה להסתכל על הפן החינוכי של ההפלה, אז אני קופץ עכשיו ישר לחלק הזה. ואני מתחיל מיד בחלק הרלוונטי. זה בעצם תוכן עניינים? תוכן עניינים בתוך נגן המדיה. אז שוב, אלה כלים שהם כלים שאנחנו מפתחים. מה? אני אסגור אותה. ועכשיו, למעשה, שוב, יש פה סרטונים, יש פה המון המון תוכן שהוא פתוח, ומן הסתם הוא גם ילך לכל ה... מאגרים כמו מאור ואחרים. יש לה, זה כבר מתחילת למאור? חלקים, מתח זה אחד הגופים הראשונים שעסקים לתרום חומרים. אחרת, איך מגיעים? יפה, שאלה מצוינת שעוזרת לי. אני רוצה להראות עוד פרויקט פתוח שאנחנו עושים. הוא פתוח, למרות שכתוב פה אנציקלופדיה של ויינט, הוא פתוח. הוא פרויקט מרתק משום שהוא בעצם בא ומציג, אפרופו דיברו פה פדגוגיה, הלכו עידית אבני ואברום רותם, אבל ציר הזמן, הזכרת את זה, ציר הזמן הוא נורא חשוב, אנחנו מכירים את הבדיחה המפורסמת שמשייכים אותו למורה,
שמלחמת ששת הימים הייתה 3 שנים לפני חורבן הבית. כי מלחמת ששת הימים הייתה ב-67 וחורבן הבית ב-70. אז, וזה אמיתי, וזה לגמרי אמיתי. אז יש לנו פה ציר הזמן של שואה ומלחמה, ואנחנו יכולים להסתכל עליו על פי עשור או על פי שנה, ולהיכנס לפרטים עצמם ולראות גרמניה פורשת, פולשת לפולין, ויש לנו פה מידע, ומידע נוסף הולך לספרייה הווירטואלית שגם אמורה להיות מפותלגת במאור, או לוויינט בשיתוף פעולה איתם, ואז באנציקלופדיה זה ערכים פתוחים, וכן הלאה. עכשיו, אנחנו עוברים עכשיו לפדגוגיה, לבית הספר. בית הספר מלמד עם ספרי לימוד. בית הספר זה הציר המארגן. ספרי הלימוד שלנו כולם באינטרנט כספרים דיגיטליים. שוב, זה לא פתוח. עדיין, פה אני פונה למדינה בהקשר הזה, סך הכל מתח חי מהסיפור הזה. אבל אם נלך ונסתכל לרגע על אותם ספרי לימוד, או אפילו נתחיל בספרי העיון, אז ספרי העיון הוא פרויקט מאוד שאפתני שכבר רץ 5 שנים, ויחין אפשטיין, דוקטור יחין אפשטיין, שהיום מנהל אותו, יושב איתנו כאן, וזה שיתוף פעולה של כל המו"לים, למעט אחד שכבר עלה כל כך הרבה פעמים, אז אני לא יודע בשמו. ויש פה שיתוף פעולה. עכשיו, שיתוף הפעולה הזה הוא מתבסס על איזשהו מודל עסקי מסוים. אנחנו היינו מאוד שמחים אם המדינה, הממשלה, משרד החינוך, הספרייה הלאומית, לא משנה מי, יאמץ את הפרויקט הזה וינגיש אותו לכל בית במדינת ישראל. אבל אנחנו היינו שמחים, אני מאוד אשמח להראות לכם ממש ב2 דקות את השינויים שהכנסנו בו במהלך השנה האחרונה. כל אחד יכול להירשם ולהיכנס ולראות את 15 עמודים הראשונים. מנוי בתשלום יאפשר נגישות לכל הסביבה, המערכת זיהתה אותי, יש לי פה את מדף הספרים שלי, ועל מדף הספרים שלי קטלגתי היום את אי נחת בגלובליזציה, ספר של, שפורסה, של ג'וזף שטיגליץ, חתן פרס נובל, ויש פה סדרה של כלים שמאפשרת לנו להיכנס שוב לפרקים הרלוונטיים ולמרקר ולשמור, ולשמור, טוב, למה לא נותן לי למרקר שאלה טובה כרגע, אני יכול לפתוח פתקיות, והדבר היפה פה, וזה מה שיש קצת במצגת שלי, אני יכול ליצור פה פתקית ועכשיו להפוך אותה לציבורית. זאת אומרת שכל מי שעכשיו נכנס לספר הזה יוכל לראות את הפתקית הזאת ולהגיב עליה, ואני יכול עכשיו ליצור שיח על גבי הספר עצמו, ושוב, וזה מתועד לי בשכבות המידע. והנה, על גבי הספר הזה יש פתקית שהיא ציבורית, שאני פתחתי אותה היום לצורך העניין, ועכשיו היא תעלה לנו, ולמעשה בפתקית הזאת אני ביקשתי חומרים על האתגרים הגדולים של הגלובליזציה, ויש פה 4 תגובות. האמת היא שאני פרסמתי 3, איך יש פה 4? מישהו הוסיף. ולמעשה התגובות האלה מאפשרות לי עכשיו לראות הרצאה של איאן גולדינג, למי שמכיר, של 7 דקות שהופיע בטד, מרתקת, על 2030 ועל אי השוויון שבגלובליזציה, ואני יכול לראות את הטקסט, והנה הגבתי לזה, שהוא מדבר על שהעולם מורכב ומסובך וכולי, ומישהו מתייחס לגלוקליזציה, ביטוח של אורי רם, חבר טוב שלי, שבספר שדרך אגב מופיע גם פה, חסרים לנו דברים, חסרים לנו יכולת של לינקים בטוקבק ועוד דברים אחרים שאנחנו נכניס למח, אבל יש פה קהילה שיכולה עכשיו ליצור שיח על גבי תוכן שכרגע הוא לא פתוח, אבל הוא היום נמצא בידיהם של כמעט כל הסטודנטים בכל האוניברסיטאות והמכללות, וזה צעד שאנחנו... מה? כן. החלון הוא נהדר. יוצא מהכלל, נהדר. הספר מיותר לחלון. ואני גורא ספרים כל הזמן, אתם יודעים, זאת הלכה. זה לא אי-בוק. זה ספר שבמקרה, במקום להיות מודפס על נייר, הוא מוצג כרגע
על זכוכית. אחלה. לא חשוב. וזה הבדל של יום ולילה. אבל זה לא כל כך עובד להגיד דווקא לגיא, כי הם היחידים שעוד הוסיפו... לא, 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 הנה, הנה. זה יופי, אני חושב שמה שהוא עושה... אתה מרים לי להנחתה כל הזמן וזה מעולה. אתה עושית לאוניברסיטה פתוחה, זה... בדיוק. זה לא טוב. הנה, הוא הוסיף את האלמנט איך שלפי דעתי. רבדים של מידע. אחד הצורות שיראה הספר האלקטרוני האמיתי. אתה מרים לי להנחתה וזה נהדר, משום שלמשל, בספר הזה... צריך להחזיר לו את ההנחתה מהר? דקה. אלה... לא, וזה מתחבר לשאלה ששאל נועם קוריאת את יואב יאיר. הספרים האלה פותחו כספרים מודפסים, הנה זה ספר עם משרד החינוך חדש משנה שעברה, שנייה. לא זורקים ספרים. שנייה, פותחו כספרים מודפסים. מה שעשינו על הספרים האלה, העלינו להם שכבות מידע, הנה ההרצאה הנחמדה של איאן גונדינג, נמצאת כאן כשכבה על גבי הספר, והנה אנחנו יכולים להיכנס ולראות אותה. אנחנו היום במתח הבנו שהעולם מתהפך, ואנחנו... הדור הבא של ספרי הלימוד שלנו, שהופפולי הוא יהיה איפשהו ב-2013, אבל התחלנו לעבוד עליו היום, התפיסה שלו היא שאנחנו מפתחים, אני קורא לזה ספר, למרות שאפשר גם לא לקרוא לזה ספר, ספר דיגיטלי, והספר הדיגיטלי הזה יהיה כזה שהוא יפותח כבר ברשת כספר דיגיטלי, ויכול להיות שיהיו לו גרסאות הדפסה, ויכול להיות שידפיסו חלקים ממנו. אבל זה ספר כבר שהוא רץ גם לקהילה, כי הייתי מדבר גם היה לי זמן על קונטקסט, על ההקשר, על הקהילה ועל ההקשר, ויכול להיות שלמורה מסוים בבית ספר ממלכתי דתי, חלקים בספר לא מתאימים. הוא ייקח אותם וישים אותם בצד, ימחק אותם, ייצור חדשים, אבל הוא ייצור... תהליכים שונים של למידה ו... וזה גם תהליכים שונים של פיתוח וחשיבה, ובתוך אותו ספר כבר יהיו אמבדד. של וידאו ושל אינטראקטיביות, הוא יהיה אחר לגמרי, אנחנו מאפיינים את זה עכשיו, זה תהליך מרתק. הכל זה לסמארטפון. מה? הכל זה לסמארטפון. בוודאי, והכל אמור להיות מותאם גם לסמארטפון ולכל התהליכים, לכל המכשירים האחרים, אבל שוב, לשם אנחנו הולכים, אלוהים יודע כמה זמן זה ייקח ואיך, זה עולה המון כסף, אין אף אחד שמממן את זה, אנחנו צריכים למכור היום ספרים מודפסים, כדי להכניס כסף, כדי להמשיך לפתח את הדברים שאתם רואים. ופה הסתירה, גם סורל הגדיר אותה מאוד מאוד יפה בדברים שלו, שיש לו one hat. Yeah, IEEE, the one hat Merlot, and another one, and sometimes they contradict. So we live in a contradictory world, and we want to try to pave our way, you know. אני סיימתי, תודה. יש פה בוס שמחליט, אני עובד פה, יש לי מלא זמן. סליחה, אני רוצה רק לעודד אותך, כי אני לפני הרבה מאוד שנים, כשהיה תחום המולטימדיה התפתח בארץ, שמעתי הרצאה של חברה שכבר לא קיימת היום, שקראו לה פיינאפל, והם עשו מצגת, והם יראו איך ייראה עיתון הדיגיטלי שלה. ויה בהרצליה, הייתי שם כמה וכמה פעמים. היה לפני המון המון שנים. 20. והצחוק הוא שזה היום חלק מההווי שלנו, כשהם יראו את זה, זה היה נראה בדיוני. והיום כל אחד איתנו פותח את האינטרנט, רואה ויינט, רואה כל דבר אחר. אני מניחה שזה גם יקרה בספרי הלימוד, כי זה גם צורך שמתבקש מהשטח, הילדים כבר חיים בעולם הזה, ושיהיה לך בהצלחה. יפה. שאלה. רק להעיר שהמודל הזה נראה לי מאוד יפה, כמו שאתה אומר, זה צריך בכלל לכתוב אחרת. פה אתה לא צריך לכתוב אחרת, ומי שרוצה את ה... את הלינאר יש לו, ויש לו את השכבות האלה, שאני חושבת שזה... זה כנראה שלב ביניים. זה שלב ביניים שאלוהים יודע מה האורך שלו. שנה, חמש או שמונה. הספר אולי כרומן ישתפר. האלמנט של הלימוד יעברו לקריטיס קטנטנים. לגמרי. הערה קטנה ואחרונה, כן. אני רוצה לדעת אם אני עובדים בשיתוף עם הספרייה הלאומית. אתם מכירים את יחיאם הלוי שהוא פעיל? עובדים את השיתוף עם הספרי הלאומית, זה לא אצלי, יכינו לא יכול להוסיף על זה דברים. עובדים. כן, בהחלט עובדים בשיתוף עם הספרי הלאומית. מה? אבל עוד מאוד שאני עובד בשיתוף משקיים, אולי משם יהיה? אין, אז אולי נסתכל. הוא רק היקים, הוא כבר לא... הוא לא מזרים זה לי. אז אולי יהיה משפט סיכום, בכל. תודה רבה, גיא. אנחנו... נסכם את כל היום הזה, מהבוקר ומהסדנאות, אני חושב שעברו פה
כמעט כל מי שעוסק בלמידה מתוקשבת ובחומרי למידה, הספרייה הלאומית היו בבוקר והיו משרד החינוך והיו ספקי תוכן ואקדמיה, וכולם ביחד עברו באיזשהם פורומים שונים ומגוונים. וזה, אני מאמין, תחילה של איזשהו מהלך, התחיל עוד קודם, אבל איזשהו גיבוש של קבוצות ומידע שיעבור בין האנשים. ושיתופי פעולה, יותר לפתוח חומרים ולהשתמש בהם, אנחנו נשמח.